משה? כן, אני פה בפנים, בוא. תודה. הדס, מה את עושה פה? מה, אתה לא שמח לראות אותי? וואי, הדס, את משגעת אותי. יש לי פה דייט עוד מעט. אני יודעת. מה, את משוגעת? מה, עכשיו את גם עוקבת אחריי? אייל, תירגע, אני לא מרגלת אחריך. תן לי כמה דקות להסביר ואז אני אלך. מבטיחה. שב. אני לא באתי לפה לריב איתך. אני כבר הבנתי שזה כבר לא יקרה בינינו ושאני פשוט צריכה להמשיך הלאה. אני רק רוצה לדעת שאנחנו נפרדים בטוב. וואו, דס, האמת היא שממך לא ציפיתי. אני מצטערת על מה שהיה, אייל. בכל מקרה, אני הבאתי לך פה בקבוק יין, לך ולדייט שלך. שתראה שבאמת אני רק רוצה שיהיה לך טוב. באמת שאין לי מה להגיד. תודה. תודה. נרים כוסית. לחיי התחלות חדשות. כל אחד בדרכו. לחיים. לחיים. אל תדאג, אייל. זה ייגמר מהר מאוד. כמו שאמרתי לך, אני כבר הבנתי ששלי אתה לא תהיה. אז גם לא תהיה של אף אחת אחרת. אפשר חשבון?